ערב טוב לכולם. אני שמח לחזור שוב פה לאפולה, כל פעם מחדש, ברוך השם. אשריכם שבאתם ככה בשעה כזו מוקדמת, ברוך השם. לא האמנתי שיבואו הרבה אנשים בשעה כזו. השיעור הזה יהיה בעזרת השם לעילוי נשמת דודי היקר, אברהם בן חביבה, האהוב על כולם. נוגה, מהמייסדים של העיר הזאת, שעוד היה כאן פרדסים, שבאנו לכאן בתור תינוקות, היה כאן עצי סברס, כלום כמעט לא היה כאן, כמה חנויות וערבים עם כפיות הסתובבו פה, והוא כבר בא לכאן לפני הרבה הרבה שנים. כל אדם בחיים יש משהו שאפשר ללמוד ממנו. שאפשר לראות את הבן אדם שיש לו מעלה אחת גדולה וללמוד ממנו איך להיות. ומה שאפשר היה ללמוד מהדוד שלי זה ענווה. שזה המידה הכי יפה שיש בתורה. שהקדוש ברוך הוא בחר את משה רבנו שהיה מגמגם להיות המנהיג של העם הכי חשוב בעולם, שלא יגידו הוא היה קריזמטי, הוא ידע לדבר, הוא ידע לשלהב את ההמונים, שלא יוכלו לומר את זה. הוא הביא את משה רבנו בגלל שהוא היה ענב מכל אדם. והדוד שלי עליו השלום אף פעם מעולם לא ראיתי בו רמז של התגאות, של גאווה, שום דבר. תמיד היה ענב כזה, נחמד לכולם, חביב, חברמן, לעניים, לעשירים, לילדים, לגויים שעבדו אצלו. וזה מעלה גדולה מאוד, כי אנשים שיש להם ענבה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותם מאוד. ואנשים שהם גבתנים, הקדוש ברוך הוא לא סובל אותם. ככה כתוב, גבה לב אותו לא אוכל. מי שגבתן מתגאה על הבריות, אפילו אם הוא אדם גדול וחכם ועשיר וכו', ומתגאה על הבריות, אז אדם כזה, הקדוש ברוך הוא לא סובל אותו. וממילא שיש אדם כזה, אבא של המשפחה, אז הצאצאים הלכו בעקבותיו. ומה שאפשר ללמוד מהדודה שלי, שתאריך ימים, דודה מיין, החסד שלה זה במדרגות שלא אי אפשר להאמין כזה דבר. מאז שהיינו ילדים, לא קרה פעם אחת שבאנו לביתה והיא לא צעידה אותי בצדה לדרך. כסף, דברים, פיצות, אי אפשר היה ללכת בידיים ריקות. תמיד. מעולם לא קרה פעם אחת שהיא לא צעידה, לא רק אותי, את כל הבני דודים, כל המשפחה, ההורים, הילדים, כולם. יהי רצון שתאריך ימים שתוכלי תמיד להמשיך לעשות חסד. כיוון שכבר הזכרנו חסד, חשבתי קצת לדבר באמת על מעלת החסד. כתוב שלפני שיבוא משיח, יהיו בעיות רציניות מאוד בעולם. הערבים השתלטו על העולם, תהיה מלחמת גוג ומגוג. פעם שעברה שהייתי כאן דיברנו בנושא הזה, ויהיו לחצים אדירים על כל בני האדם בעולם, בכל כדור הארץ, ובפרט פה בארץ, ובפרט בירושלים. ומה שיציל את האדם בעת הקשה היא, יש רק שתי דברים שיכולים להציל את האדם. מה הם? תורה וגמילות חסדים. זה מה שכתוב. להינצל מחבלי משיח, מגוג ומגוג, צריך, אדם חייב שיהיה בו תורה וגמילות חסדים. עכשיו, תורה זה לא כל כך פשוט. כדי להיות חכם בתורה צריך הרבה הרבה שנים של מאמץ גדול, יום יום, שעות רבות. אדם לא נהיה חכם סתם מהאוויר, כן? אין איזה תרופה שלוקחים ומתעוררים עם חוכמה. זה לא עובד ככה. זה עניין של עמל. כתוב מפורש בגמרא, יגעת ומצאת תאמין.
לא יגעת ומצאת, זה הכל אשליות, זה סתם שטויות. זה מה שנקרא איסטרה בלגינה קישקישקריה. מה הפירוש? שמכניסים מטבע אחד של 10 אגורות בתוך קופת צדקה. כמה רעש זה עושה? רעש, צלצולים, מה יש בפנים? אין שקל אפילו. מכניסים שטרות של 100 דולר, 50, 60 שטרות, כלום, שום רעש זה לא עושה. אבל המטבע העלוב הזה, כמה צלצולים, יש אנשים, אין בהם גרם של שכל וידע, והם כל היום מצייצים. ולעומת זאת, יש אנשים שהם ענקים, גמרו אלפי ספרים, גמרו את הגמרא כמה פעמים כבר, והם יושבים בפינה ולא מצייצים כדי שבטעות לא תגלה מי הם. המטרה שלהם היא להחביא את עצמם. כמה שהאדם יותר גדול, הוא יותר מבין שהוא כלום. כמה שהאדם יותר קטן, הוא חושב שהוא משהו חשוב, שבלעדיו העולם לא יכול להתקיים. אז כיוון שלהיות חכם זה לא דבר של מה בכך, קשה מאוד, ורוב בני האדם לא יהיו חכמים, אין מה לעשות. כמות החכמים בעם הם אפילו לא 1%. אז מה יעשו 99% האחרים שלא יזכו להיות בני תורה? לא כל אחד זוכה להיות אברך 30, 40, 70 שנה, כן? אז מה יעשו העמך? כבר תורה אין להם. אז מה נשאר להם? גמילות חסדים. שיבוא משיח, יגידו על אדם מסוים, מי זה זה? זה בקושי דתי זה. איך אחד כזה ינצל? הרי כתוב, הוא בא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב. המשיח לא בא לכל היהודים בעולם, כמו שחלק חיים בדמיונות. כתוב מפורש, זה דברים בנבואה, אי אפשר לשבש ולסלף. מה שכתוב זה מה שיהיה. כתוב ובא לציון גואל לשווה פשע ביעקב, לאלה שחזרו בתשובה. מה זה נקרא לחזור בתשובה? יש כאלה חושבים, יש לו שאלות באמונה, הוא לא מאמין, הוא לא בטוח, נתנו לו תשובות, אז עכשיו הוא חזר בתשובה. זה לא נכון. בתורה כתוב ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. תשובה מלשון לשוב, לא מלשון לקבל תשובות, מלשון לשוב. מה פירוש? גם אדם שלא קיבל אף תשובה יכול להיות בעל תשובה. מספיק שהוא מבין שיש לעולם הזה בוס ויש לעולם הזה יצרן, והוא ברא עולם כזה מתוחכם, והוא נתן לי שכל ויש לי מוח ובריאות, וכל שנייה 50 מיליון ניסים קורים בגוף שלי כדי שאני אוכל לעשות את הצעד הבא. 50 מיליון ניסים כל שנייה. דבר אחד קטן השתבש בגוף, לחץ דם, פיצוץ, שיתוק, שבץ. יש במוח של האדם 10 טריליון חיבורים. מי שלא מבין מה זה, זה 10 מיליארד כפול 1,000. 10 מיליארד כפול 1,000 חיבורים במוח שהוא בגודל של תפוח, ו-80% ממנו מים. אז כך 20%, זה כמו הקופסאות גפורים הקטנות האלה, זה בעצם כל החוכמה של האדם בחלק המוצק הקטן הזה, שזה בגודל של ענב. זה בעצם הכל בתוכו. ומתוך זה, אמרתי, מתוך המוח 80% מים, 20% רק מוצק. והנימים בתוך המוח, החוטים, הם 1/1,000 של שערה. תוציא רגע שערה מהראש, תשים אותה ככה ביום של שמש, אתה לא יכול לראות אותה אפילו, מרוב שהיא דקה. עכשיו תבין שהשערה הזאת זה 1,000 מהחוטים שיש לך בתוך המוח ביחד, זה שערה אחת. אז תאר לך עכשיו כזה דבר דק, עם כל ההתפצלויות בתוך המוח ואיך הם מתחברים, 10 טריליון כאלה, אם אחד אתה מנתק, נהיה לך חס ושלום שטף דם במוח.
במקום, אדם זולף שם, זה מה שקרה לשרון, שהיה 7 שנים בקומה. היה לו פגיעה במוח, התפוצץ שם משהו, התנפח, נגמר הסיפור. לא יכל לזוז, לא יכל להתעורר יותר. מתוך 10 טריליון היינו חושבים, אחד מה משנה? כולם האחרים עובדים. אחד התנתק, האדם גמר. ויש טיפשים כאלה בעולם ששואלים, איך אני יודע שיש לעולם הזה בורא? אולי הכל נהיה לבד. דבר כזה יכול להיות לבד? אני אמרתי לאיזה גברת אחת ביום שישי בשבתון בירושלים, מי ששואל אם יש לעולם הזה בורא, חייבים מיד לאשפז אותו בבית משוגעים. מיד, ואני לא מגזים. מי שמסוגל לשאול אם לשעון הזה יש יצרן או לא, הוא משוגע, הוא לא בר דעת. ודאי שאני לא רוצה שזה יהיה ראש הממשלה שלי, או שופט פה בבית משפט, אדם שוטה כזה, שמסוגל לשאול כזו שאלה. הרי אם יגידו לך למנורה העלובה הזאת ששווה שקל, שהיא נהייתה לבד, הזכוכית התיישרה וככה והחשמל נכנס בפנים, יגידו שאתה לא נורמלי, איך נהיה לבד? יש משהו בעולם שנהיה לבד? ספר נהיה לבד? אותיות באו לבד לספר? כל דבר הכי קטן שיש, דבר הכי פשוט, כוס פלסטיק ששווה אגורה, היא נהייתה לבד? מי סידר את העיגול? מי סידר את הסימטריה? מי שיחשוב שמשהו בעולם הזה נהיה לבד הוא לא נורמלי. אז איך אפשר לחשוב על עולם כזה מתוחכם שהוא נהיה לבד? זה לא מתקבל על השכל בכלל. בכל אופן, אז התורה אומרת שיבוא המשיח ויהיו כל הדברים שהנביאים דיברו עליהם, גוג ומגוג וכו', יהיו ימים קשים מאוד בעולם, קשים מאוד שלא היו כדוגמתם, לא בתקופת הרומאים, לא בתקופת הנאצים, לא בתקופת הבבלים, וגלות ישמעאל, הזוהר אומר, היא הקשה מכולם, כי עם הישמעאלים הערבים זה האומה הכי אכזרית בהיסטוריה, יותר מהנאצים. תשאל, רגע, אבל הנאצים עשו דברים שאי אפשר בכלל לדמיין שהאדם מסוגל לעשות מה שהם עשו. אז נגיד שהערבים הם כמותם, אבל למה יותר מהם? מה כבר יכול להיות יותר גרוע מהנאצים? שאלה טובה, נכון? התשובה היא, הנאצי ששנא את היהודי שנאת מוות, ולא יכל אפילו להסתכל עליו ולעמוד לידו, אם היית אומר לנאצי הנס, אתה יכול עכשיו להרוג 1,000 יהודים במכה, בתנאי שתתפוצץ יחד איתם וגם אתה תמות. לעולם הוא לא היה מסכים. אני שונא אותם, אבל לא עד כדי כך שאני אקריב את חיי. היחידים שמוכנים למות כדי להרוג יהודי זה הם, הישמעאלים. אפילו אם יהרגו 100 ישמעאלים כדי להרוג יהודי אחד, שווה להם. הם מוכנים להתנדב. זה לא היה אצל הנאצים. זה רק אצלם יש. להרוג את עצמך או את הילדים שלך ולחלק סוכריות בשביל שתהרגת איזה יהודי מסכן, איזה ילד, שלא הזיק לאף אחד, זה רק אצל האומה הזאת יש. אני אמרתי פה לפני כמה חודשים שאסור להיכנס לחנויות שלהם ואסור לקנות מהם, כעסו עליי השמאלנים. אמרתי, אני לא מבין, מה אתם צריכים שאני אגיד לכם? דוקרים אתכם, רוצחים אתכם, דורסים אנשים פה ברחובות, וגם אלה שלא עושים כלום רוקדים כשזה קורה, ואתה עוד שואל אם לתת לאויב שלך אוכל? בתורה כתוב על מי צריכים לרחם ועל מי אסור לרחם. מי שמרחם על האויבים שלו, לא מגיע לו לחיות. אסור לרחם עליו, התורה אומרת. רק מי שהתורה מתירה לרחם עליו, מותר ליהודי לרחם עליו. מי שהתורה אומרת שאסור לרחם עליו, אם תרחם עליו, זה עבירה. זה לא מצווה. אדם שמרחם על רוצחים הוא שוטה. אדם שנלחם נגד עונש מוות לרוצחים הוא טיפש. בזה שהוא נלחם באדם, הוא עושה עוול לקורבנות שלהם. מי שנלחם עבור הילד הארור הזה בן 13 שדקר פה איזה מישהו ושמתי תמונה בפייסבוק שלי שהוא יושב בבית חולים ומפנקים אותו שם אחיות ומגישים לו כל מיני מעדני תנובה, אז אמנם 98% מהציבור כעס מאוד לראות את התמונה הזאת, איך מפנקים את המחבל הזה,
אבל היו כאן כמה אחוזים שאמרו, במדינה הזאת יש חוק ויש לו זכויות. מעניין אם יהודי היה הולך דוקר במדינה זרה של ערבים, איזה ערבים היו מאכילים אותו מעדני חלב ונותנים לו טיפול רפואי בבית חולים. מעניין. רק פה יש כאלה יפי נפש שקמים ונלחמים נגד החיילים, בעד הרוצחים, בעד הכובשים. מי הם הכובשים? הם הכובשים, לא אנחנו. ומה הראיה שהם הכובשים? פשוט מאוד. בקוראן שלהם כתוב שהארץ שלנו. שם כתוב. אני אמרתי את זה באחד ההרצאות שלי בניו יורק, שאם אני הייתי הולך לדבר באום, 5 דקות הוויכוח בינינו לבין הערבים היה נגמר אחת לתמיד. הייתי לוקח את הקוראן שלהם, יש לי שם את כל הסימונים, הייתי עומד שם באום ואומר להם, לכל הערבים שיושבים שם, כל השגרירים, תגידו לי איזה ספר אני מחזיק ביד, היו אומרים הקוראן. הייתי אומר הקוראן הזה קדוש, היו צועקים כן. הייתי אומר מי נתן אותו, היו אומרים אללה. הייתי אומר יש לערבי אחד בעולם רשות לערער על מה שאללה פסק, היו צועקים לא. מה פתאום? מי שיערער נגד אללה ויבזה אותו ויעשה הפוך ממה שהוא אומר, מה מגיע לו? הם היו צועקים כולם מוות. ואז הייתי מכניס להם מכה אחת שהם לא היו מתאוששים מנה עוד 1,000 שנה. אז אחרי שאני אמרתי את זה, פנה אליי היועץ של נתניהו, שלח לי אם אני מוכן להיפגש עם ראש הממשלה ולהראות לו את כל התוכן הזה, כדי שבאמת בפעם הבאה שילך לאום יהיה לו סוף סוף משהו נורמלי להגיד, לא את אותם דברים ששומעים ואחרי דקה הם צוחקים עלינו כאילו שאכפת להם ממה אנחנו אומרים. פה אתה בא אליהם בנשק שלהם, שהם כל הזמן צועקים הקוראן, קוראן, קוראן. בקוראן שלהם כתוב שבורא עולם הוציא את היהודים ממצרים והביא אותם לארץ המובטחת שהבטיח לאברהם, יצחק ויעקב ונתן להם אותה. אז באיזה רשות הם באו לפה? זה לא שלהם. וזה היה הכל נגמר. אנחנו היינו פה, אתם הייתם פה, שטויות הכל. אבל זה המציאות. כשהפוליטיקאים שלנו לא יודעים תורה, זה בעיה. אם היו יודעים תורה, היה להם לפחות איך להגיב. כי תדעו לכם דבר אחד, אפילו באום, שיש שם רובם אנטישמים, עדיין עושים כבוד גדול לתורה. גם הנוצרים, גם הערבים, כולם מודים שהתורה של עם ישראל התקבלה במעמד הר סיני לעיני מיליוני עדים. רק פה בארץ יש יהודים שמסתפקים. מי נתן את התורה? לא יודע, הרבנים המציאו. ספר היסטוריה. ערבי תשאל אותו מי נתן את התורה? אללה נתן למוסה. תשאל את הנוצרי הכומר בוותיקן, God gave to Moses. תשאל את איציק משנקין, שטויות, עזוב אותך אחי. החרדים המציאו. לא סתם כתוב מהרסייך ומחרבייך ממך יצאו. מאז ומעולם תדעו דבר אחד, כל הנזקים שנגרמו לעם ישראל בהיסטוריה באו מיהודים. נכון שבפועל ערבים רצחו והנאצים וכל הדברים האלה, אבל אם תדעו מה קדם לזה, תראו שבסופו של דבר אנחנו עשינו לעצמנו הכל. עצם זה שיש לך פה יפי נפש שהולכים בעולם ומלשינים על קציני צה"ל שמסרו את חייהם כדי להגן על המדינה, מלשינים לגויים עליהם כשהם יבואו לאנגליה יעצרו אותם שלא יוכלו לצאת ממאסר 20 שנה. יש לך דבר כזה אצל הערבים שמישהו ילשין אחד על השני? זה דבר שלא נתפס בשכל. ובכל העולם הם עושים נזקים בפייסבוק, בתקשורת, וכל מיני שמאלנים, אומנים, שהולכים לשיר בכל מיני מקומות בעולם, לפני שמתחילים את ההופעה שלהם, כמו ניני וכל הטיפשים האחרים, עומדים ומזדהים עם הרוצחים פה של הילדים פה, ואומרים כמה הם מסכנים, מסכנים, הם גרים פה בגליל, בווילות שבניו יורק הם. איזה מסכנים, לפני שבאנו לכאן שכחו שאנסו אותם ורצחו אותם, כל הערבים שמסביב, ומה היה להם בחיים? חשמל לא היה להם.
ויש להם פתאום זכויות, והם פה בבתי משפט יושבים, ועורכי דין, ודוקטורים, ואנשי עסקים, וקבלני בניין, שכחו! שכחו! פתאום אנחנו אכזריים, זה מה שקרה פה בעולם, אין לך תורה, אתה מרחם על האנשים הלא נכונים. סופנו חס וחלילה, שאם נמשיך ככה, איך תהיה לנו תקומה אם אנשים מתוכנו אוכלים אותנו? אבל כתוב את זה כבר בזוהר. הזוהר אמר לפני שיבוא משיח, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. אלה שמשה הוציא על דעת עצמו ממצרים הגויים, וגייר אותם על דעת עצמו, עד סוף הדורות נסבול מהם. עד סוף הדורות תמיד הם יהיו שונאי דת, תמיד הם יהיו ליברליים בעד אלה שאסור לתת להם ליברליות. מאז ומעולם תמיד היו לנו כאלה אנשים בעם, לצערנו הרב. עד שמשיח יבוא. ומה יקרה שמשיח יבוא איתם? כתוב בזוהר שהם יצאו למלחמה נגדו. אני תמיד חשבתי לפני 20 שנה שעוד לא היה פייסבוק, חשבתי לעצמי איך הנבואה הזאת שבזוהר תתגשם. הרי יום אחד המשיח יופיע מהר הזיתים ויהיה רעש גדול בעולם, אבל איך כל השונאי דת וכל הערב רב התלקטו בדקה לבוא ולהילחם במשיח? תמיד חשבתי לעצמי איך, אחרי שראיתי מה שקרה במצרים ובכל מיני מדינות אחרות שתוך מהיום למחר עשו שם הפיכה דרך הפייסבוק, היום זה ברור, איך שישמעו כאן שהמשיח הגיע לכותל, התלכדו כולם, יבואו שם להפגנה כמו נשות הכותל וכל הרפורמים, יבואו למחות במשיח, לא רוצים אותך פה, לך. ואז כתוב שהוא שורף אותם בהבל פיו, לא קטיושות, לא טילים, לא טנקים, לא שום דבר, הוא יתחיל להגיד דברי אלוקים חיים, בתוך רגע אחד הם כולם יעלו באש. ככה יהיה פה, ועד שזה יהיה נאלץ להמשיך לסבול מהם, אין מה לעשות. בכל אופן, תשמעו טוב, כדי להינצל ביום ביאת משיח מהתקופה הזאת של גוג ומגוג, צריכים שיהיה לנו הרבה חסד, כי תורה אין בנו, לפחות שיהיה בנו חסד. וחסד, גם האדם הכי טיפש בעולם יכול להיות בעל חסד, לא צריכים להיות גאון בשביל לעשות חסדים, לא צריך להיות עשיר בשביל לעשות חסדים. יש כאלה אומרים, תראה, אם אני הייתי מיליונר אז אני גם הייתי עוזר לעניים הרבה, אבל אני בעצמי אני, איך אני אעזור, איך אני אעשה חסד, אין לי אוטו, אין לי כסף, אין לי כלום. חסד זה לא רק בכסף, חסד זה לא רק בלתת אוכל לעניים או כל מיני דברים, חסד זה המון המון סוגים, לעשות שלום בין אדם לחברו, חסד, בין בעל לאשתו, חסד, להרים ארגזים בתומכי שבת, לתת למשפחות עניות לשבת, תפעיל קצת אגב, זה חסד, ללכת לבתי חולים, להתנדב, לשבת ליד איזה זקן מסכן שאין לו ילדים, פעם בשבוע, משמרת לילה, להיות איתו, לקרוא לו קצת דברים, לספר לו קצת סיפורים, גם זה חסד, אתה לא צריך להיות עשיר בשביל זה, יש אין סוף חסדים. לקחת ילד יתום שאביו נפטר, לקחת אותו, אני יודע מה, לפארק איזה פעם בשבוע לכמה שעות, שחק איתו קצת עם כדור או משהו, מה זה לא חסד? בשביל זה צריך להיות עשיר? אפשר לבשל, אפשר לבשל לישיבות, אפשר להביא את האוכל לישיבות שיושבים לומדים תורה שם, אפשר לעזור במיליון סוגי דברים, אפשר לפרסם בפייסבוקים שאנשים יבואו לשיעורי תורה, גם זה חסד, אנשים באים, מתחזקים, הרווחת מזה גם זיכוי הרבים וגם חסד. כל מיני סוגי חסד יש בעולם, כל מיני סוגים, וכל אדם יכול למצוא חסד שמתאים לו ולעשות חסדים. לפעמים אתה נהג אוטובוס דוגמה, ואומר לך איזה זקן, אתה יכול לעצור לי פה בין תחנה לתחנה. עכשיו הנהג אין לו עצבים לעצור 50 פעם, הוא רוצה לעצור רק 40 פעם. אז כל ילד קטן שמתפנק אני מבין, אבל נגיד שראית איזה חולה או איזה זקן, הוא ככה באוטובוס עם המקל, אומר לך, אכפת לך לעצור לי כאן? מה אכפת לך? תעצור שנייה, תוריד אותו, מה תרוויח מזה שהוא ילך 200 מטר ברגל? זה גם כן חסד. כל דבר מהקטן ביותר עד הגדול ביותר זה גמילות חסדים.
בואו נראה מה התורה אומרת על חסד. כתוב ככה, בתורה כתוב על שלושה דברים העולם עומד. העולם זה כמו שולחן עם שלוש רגליים, אם תשבור רגל אחת, שולחן עגול, כדי לעמוד יציב חייב שלוש רגליים, לא יכול לעמוד על שניים. שלוש הוא עומד, שלוש ומעלה הוא עומד. העולם הזה עגול, יש לו שלושה תומכים, על שלושה עמודים העולם עומד. על התורה, עבודה. על העבודה ועל הגמילות חסדים. אז יש כאלה חושבים, עבודה, הכוונה שהוא עובד, הולך לעבוד, מביא את האלף שקלים, אני יודע מה, הנה אני עובד, אז אני מקיים את העולם. לא מדובר על עבודה שעבדת עכשיו בחנות או בסופרמרקט, לא. על שלושה דברים, על עבודה, הכוונה, עבודת הקורבנות שהיו עושים בבית המקדש, קורבנות יום יום, קורבן התמיד של שחרית, קורבן ערבית, אלה הקורבנות שהיו מקריבים כל יום בבית המקדש, וקורבנות שהיו מקריבים בסוכות בשביל 70 אומות, 70 פרים. זה נקרא עבודת הקורבנות. היום שאין בית מקדש ואין קורבנות, כתוב ונשלמה פרים שפתנו. אין לנו פרות להקריב יותר, כי אין איפה להקריב. אז מה נעשה? משלמים את הפרות במקום פרות בשפתיים. מה זה שפתיים? תפילה, תהילים, זה נקרא נשלמה פרים שפתנו. מה זה תורה? כולם מבינים. או שאתה לומד תורה או שאתה תומך בתורה, זה תורה. וגמילות חסדים, ועל זה נדבר. עולם חסד ייבנה. מה בונה את העולם? כל יום מחדש, זה החסדים שקורים בעולם. בתורה כתוב, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. מה זה לעשותו? בואו נשמע מה זה אומר. קודם כל, בפיך זה תורה, דברים שמדברים בפה. בלבבך זה תפילה, עבודה שבלב זה תפילה. לעשותו, גמילות חסדים, דברים שעושים. תודה רבה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל יהיה לדברו. בפיך ובלבבך לעשותו. פיך דברים שבשפתיים, בלבבך דברים שבלב, שזה מה שאמרנו התפילה, לעשותו גמילות חסדים. זה הכל מופיע בפסוק אחד. ממשיכה התורה ואומרת ככה, אם שאל איזה אחד את רבי מאיר, אחד הרומאים בזמנם, שהרומאים שלטו פה בארץ, אם אלוקיכם אוהב עניים הוא, כמו שאתם טוענים, מפני מה אינו מפרנסן? הנה הקדוש ברוך הוא אוהב עניים, נכון? אז למה הוא עשה אותם עניים? תתן להם קצת בקשיש, לא? יהיה להם מה לאכול. אמר לו, שניצול אנו בהם מדינה של גיהנום, מהדין של הגיהנום, שאנחנו לפעמים עושים עבירות, לשון הרע, שפיכות דמים, חילול שבת, כל מיני עבירות כאלה. ממילא, מה יציל אותנו ביום הדין? רק זה שנדאג אנחנו לעניים. נמצא שמי עושה טובה למי? העני לעשיר או העשיר לעני? העני מציל את העשיר. הגמרא אומרת, כי חפץ חפצתי, כי חסד חפצתי לא זבחים. השם אומר לעם ישראל, אתם רצים להקריב קורבנות וכו', אבל מה שאני באמת רוצה זה שתעשו חסדים, זה יותר חשוב. קורבן זה סיפור מהפטרה, להביא את החייל לבית המקדש, עד ששוחטים אותה, עד שמורידים את האור, כל התהליך הזה זה עניין של שעות וגם עולה הרבה כסף. לעומת זאת פעולה של חסד של 10 דקות, לא תמיד עולה משהו, כלום. כבר השם אומר לך, אני מעדיף את זה. אני מעדיף את החסד הזה על זה. אמר הקדוש ברוך הוא, חביב עליי חסד שאתם גומלים זה לזה,
מכל זבח שזבח שלמה המלך לפניי. כמה קורבנות שלמה המלך הקריב ביום אחד? קראתם או לא? בהפטרה של סוכות. קראתם? 22,000 כבשים, כל כבש עולה $300 בניו יורק. לא יודע כמה עולה פה, אבל בניו יורק $300. 22,000 כפול 300, $36 מיליון. וכמה פרים? עשיתי חשבון, $110 מיליון. פרה בניו יורק עולה $5,000, פרה גדולה. החשבון היה, אם $5,000 זה יוצא לפי הפרות ולפי הכבשים, יצא לי $146 מיליון קורבנות ביום אחד. בכל הארץ הכינו, כולם עבדו, שחטו. אמר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, טוב לי יום, החלטתם פה לפתוח סאונה היום? מה הסיפור? אני רואה את כולם עושים ככה, חשבתי רק לי חם. שומעים? מה זה פה החימומים או שזה ככה חם פה באפולה? אמר הקדוש ברוך הוא, דוד המלך שאל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מתי אני אפטר מן העולם? הקדוש ברוך הוא אמר לו, גלוי וידוע אני, לפניי, שאני לא אומר לאדם מה מידת חייו. אני לא אומר לאדם מתי הוא ייפטר מן העולם. למה? אם אדם ידע מתי הוא נפטר מן העולם, מה תהיה הבעיה? הוא יגיד, טוב, אני יש לי עד גיל 90, מה יש למהר? גיל 89, אני אקח את כל המיליונים שלי, יתרום הכל לישיבות, יתחיל לשמור שבת, יתחיל לקרוא תהילים כל היום, לא יעשה שום עבירה, שנה אחת אני אקריב, ואני, משה רבנו, צדיק, יעלה לשמיים, בעל חסד, בעל זכויות וכו'. שומעים? אם יש כאן איזה, נרקין, נקות הזה החם פה מאוד. מפית, מפית משהו. זה חתכת מפית. אתם שומעים? אז אתם שומעים? אז אומר לו דוד המלך לקדוש ברוך הוא, אומר לו לקדוש ברוך הוא, אני לא אומר לאדם מתי הוא ייפטר מן העולם, כיוון שזה יהרוס לו את הבחירה. אז דוד אמר, לפחות תגיד לי באיזה יום בשבוע, לפחות תגיד לי באיזה יום בשבוע. הקדוש ברוך הוא אמר לו יום שבת. יום שבת. אמר לו דוד המלך, דווקא בשבת, שלא יוכלו להזיז אותי ככה, להרוס לכולם את השבת. אמר לו, שומעים? אמר לו, תשאיר אותי עד יום ראשון. אמר לו, אי אפשר עד יום ראשון, כי כבר נגזר שבנך שלמה יהיה המלך ביום ראשון. ואין מלכות נוגעת בחברתה. אין מלכות נוגעת בחברתה. אמר לו דוד המלך, אם ככה, קח לי יום מהחיים, קח אותי יום שישי. לא נורא, אני אחיה כמה שעות פחות, העיקר שאני לא ימות בשבת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כל יום שאתה יושב ולומד תורה, שווה בעיניי מהכל הקורבנות שעתיד בנך שלמה להקריב לפניי בבית המקדש. שומעים? תסכים, תודה. פתחתי חברה לטיש פה. מי שיש לו יכול להביא. אתם שומעים? כל עוד את ככה עם המניפה, סימן שזה לא רק לי חם. בסדר? שומעים? אז אמר לו, יום אחד שאתה לומד תורה שווה לי על כל הקורבנות שיקריב, אתה רוצה שאני אקח אותך יום קודם? אז רואים שתורה קודם לעבודה. ומה עם חסד? חסד קודם לתורה או לא? לא, תורה זה מעל הכל. אבל חסד זה השני אחרי תורה. אז אומרת לך התורה, אמר הקדוש ברוך הוא, חביב עליי חסד שאתם גומלים זה לזה,
יותר מכל הזבח שזבח שלמה לפניי. דבר נוסף, הגמרא אומרת, העולם מתחילה נברא בחסד. פעם אחת היה רבי יוחנן בן זכאי יוצא מירושלים, והיה רבי יהושע הולך אחריו, וראה בית המקדש חרב. אמר, אוי לנו על זה שהוא חרב, מקום שמחפרים בו עוונותיהם של ישראל. אמר לו, בני, אל יירא לך, יש לנו חפרה אחרת שהיא כמותה. אומר לו, לא נורא שבית המקדש נחרב. הם רואים את בית המקדש נשרף עכשיו. הרומאים מחריבים את הבית. אומר לו, אל תצטער יותר מדי. יש לנו עדיין דרך לחפר את העוונות, גם בלי בית המקדש. מהי גמילות חסדים? וכן מצינו בדניאל, דניאל איש חמודות. מי זה דניאל איש חמודות? דניאל הנביא, שהיה מתעסק בגמילות חסדים, היה מתקן תקלה ומסמכה ומלווה את המת ונותן כסף לעניים, ואז מתפלל ותפילתו מתקבלת ברצון. כל האומר אין לו אלא תורה, אפילו תורה אין לו. פרה אומרת, יש אנשים אומרים, אני אעזוב אותי עכשיו מחסדים, אין לי זמן. אני רוצה רק ללמוד, כל הזמן תורה, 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 תורה. בסדר, תורה חשוב מאוד. אבל מה אם לעזור גם לאחרים? בא תלמיד חדש לישיבה, לעזור לו עם החדר, אתה צריך משהו, איפה הכביסה, תראה לו, אולי אתה צריך הפקת כביסה, משהו, רק תורה, שום חסד כל החיים. תורה לבדו. פעם אחת דיברתי על איזה מישהו בדרשה בניו יורק, שעשר שנים לא ראיתי אותו. סיפרתי עליו סיפור, פתאום הוא נכנס. עשר שנים שלא ידעתי אם הוא חי, מת, איפה הוא גר בכלל, פתאום נכנס בדלת. תוך שאני מספר את הסיפור עליו, הוא נכנס. תאר לך עכשיו כזה דבר. כמעט אתה מתעלף, איזו השגחה. פתאום נכנס. טוב, נחזור לעניין. אז אומר ככה, מי שעוסק בתורה בלבד, דומה כמי שאין לו אלוה. שמעתם בחיים שלכם פעם כזה דבר? לך עכשיו לאיזה ענק בתורה שכל היום יושב בגמרות, תגיד לו, אתה אין לך אלוקים, אתה. מה? אם יש מישהו בעולם שיש לו אלוקים, זה אני דבוק בו כל היום. יגיד לו, נכון, תורה יש לך הרבה, אבל מה עם חסד? הגמרא אומרת, אלי הכהן היה צדיק, אבל הבנים שלו התחילו קצת לזייף. הקדוש ברוך הוא כל כך כעס עליהם, קילל את המשפחה הזאת שאף אחד מהם לא יאריך ימים. כל הצאצאים שלהם נפטרו צעירים. היו אביי ורבא, אחד חי 40 שנה ונפטר, השני חי 60 שנה. שואלת הגמרא, שניהם מצאצאי אלי הכהן. למה אחד התקיימה בו הקללה ונפטר גיל 40 והשני האריך עד גיל 60 שזה בזמנם היה גיל ממוצע? אז למה אחד כן והשני לא? אומרת הגמרא, אחד למד כל החיים שלו תורה ולא לימד, לא עשה חסדים, והשני גם שיתף אחרים ועזר להם. בזכות זה הוא חי עוד 20 שנה. אבל בואו אני אסביר לכם משהו, איך זה עובד. לפעמים בן אדם בא לישיבה, אתה עכשיו עסוק, אין לך עכשיו ראש להפסיק את הלימודים שלך ולבוא ולהציע לו ללמד אותו. אף על פי שזה מצווה גדולה. אתה עסוק בספרים עם עצמך אתה עכשיו. אז מה אתה חושב? אם כל אחד שיבוא לפה אני אתן לו שעה מזמני, מתי אני אשיג את המטרה שלי? הרי אני יש לי כך וכך שנים ללמוד, אם כל יום אני אפסיד שעה זה בסוף יהיה אלפי שעות. אני לא אספיק. אומר הקדוש ברוך הוא, לא רק שתספיק, כל מה שנתת לאחרים, הכל אני מחזיר לך. נאמר, היית צריך להיפטר גיל 70, נתת לאחרים כך וכך ימים וזה, נאמר, כל החסדים שעשית לקח לך דוגמה 6 חודשים, אני מוסיף לך 6 חודשים לחיים. לקח לך 6 שנים, מוסיף לך 6 שנים לחיים. ומה ההבדל בינך לבין חברך? הוא אין לו כלום, שום דבר, אין לו חסד.
לך יש גם חסד וגם לא לקח לך דקה מהחיים. שומעים מה מדובר פה? זה לא בעבר של מה בכך. זה כמו אדם שנותן צדקה לעניים. מה הוא חושב? היה לי מיליון, נשאר לי 900,000. כי חילקתי לעניים. לא נכון. כל מה שנתת אי פעם לאחרים, הכל חוזר לך בחייך. יש איזה אחד בניו יורק, כל חודש נותן יותר. אמרתי לו, ירבו כמותך בישראל. אבל הייתי קצת סקרן, כי בדרך כלל אנשים מאוד קמצנים, בדרך כלל. הייתי סקרן, למה זה כל פעם מוסיף עוד, בלי שיגידו לו. זה באמת מאוד נדיר. אומר לי, אני אגיד לך דוגרי, אני אפילו לא עושה את זה מטעמי דת. כל מה שאני נותן, אני רואה באותו חודש, מתגבר לי הביזנס. נתתי עוד יותר, עוד יותר על הביזנס. נתתי עוד יותר, עוד יותר על הביזנס. ראיתי שזה עובד. שומעים? כיפה אין לו על הראש. אמרו, בקושי שומר שבת, אבל זה לא איזה חרדי כאן. הגיע למסקנה, שווה לי לתת. השם מחזיר לי חזרה, וגם אני מרגיש טוב שאני עוזר לאחרים. הגמרא ממשיכה. ביום הדין, מי יהיה פרקליטו של האדם? אתה צריך עורך דין. אתה רוצה לסמוך על עורך דין מטעם המדינה, או שאתה רוצה את הטוב ביותר? אתה רוצה את הטוב ביותר, נכון? מי יהיה פרקליטו של האדם? תשובה ומעשים טובים, חסדים, עזרה לזולת וכו'. הגמרא אומרת בראש השנה, במסכת ראש השנה, הגמרא אומרת, רבי מאיר עזה לממלה, זה שם של מקום, וראה אותם כולם שחורי ראש. כל אחד שם, לא היה אחד שם עם שיער לבן. כל המבוגרים, היה להם ראש מלא בשערות, וכל השיער שלהם היה שחור. כל שאר המקומות, יש קרחים, יש שיער לבן, אבל שם כולם היה להם שערות שחורות. אמר להם, אמרו לו, רבי התפלל עלינו. אמרו לו, לכו וטפלו בצדקה, ואתם זוחקים לזקנה. בואו נסביר את הגמרא הזאת. הוא בא לשם, לא היה שם אדם אחד עם שיער לבן, או אדם אחד שיקריח. למה? כל מי שהגיע לגיל ביניים, בין צעירות לזקנה, נגיד 50 דוגמה, כבר היה מת. זאת אומרת שכל האנשים שם הגיעו נגיד על גיל 40-40 ומשהו, כבר היו מתים. לא זכו שילבין שערו, או שינשור לו השיער אפילו, עד כדי כך. אמרו לו, הרב, יש כאן כללה בעיר, כולם כאן מתים צעירים, תן ברכה שנאריך ימים, מה הולך פה? כן? אם זה יקרה בימינו, מה יגידו? זה בגלל האנטנות של הפלאפונים. יתחילו תביעה נגד החברות. בגללם אנשים מתים פה צעירים. או יגידו כל מיני דברים. שם ידעו שזה עניין רוחני, באו אל הרב. אמרו לו, כולם כאן נפטרים צעירים. אמר להם, תתחילו לעשות צדקות, ואתם זוכים לזקנה. מה הייתה, מה הסיבה? שכתוב, עטרת תפארת שיבה, והיכן היא מצויה? בדרך צדקה תמצאנה. כתוב, צדקה תציל ממוות. צדקה, לפעמים יש על האדם גזרה לא עלינו, בתאריך כך וכך הוא הולך מן העולם. ואז נכנס אליו איזה מישהו, איזה רב או סתם אדם אני, נכנס אליו לבית, אומר, שמע, אני סובל וככה ואני, ואין לי, והילדים בוכים בבית, והוא מרחם עליו, והוא נותן לו סכום הגון, לא נותן לו איזה 2 שקלים, אומר לו, תהיה בריא, נקרא לך תהילים. נותן לו סכום הגון, הוא לא יודע. והוא הלך, מיד הקדוש ברוך הוא מוסיף לו 10 שנים לחיים, אל תיגעו בו, נקרא לו גזר הדין. גזר דין חתום, ראש השנה חתום, סגור, נגזר על המוות, תאריך כך וכך. הקדוש ברוך הוא לוקח חזרה את הפתקה ממלאך המוות, לא נוגעים בבן אדם הזה לעת עתה. זה הפשט צדקה תציל ממוות, אפילו אחרי שנגזר. זה קורע את גזר דינו של האדם, קורע, ממש קורע את גזר דינו של האדם.
כמה פעמים היו מקרים כאלה שאנשים כבר לקו במחלה, באו אליי, אמרו לי, מה נעשה עכשיו? אמרתי להם, תשמעו טוב, אתם רוצים לראות את הילדים שלכם גדלים? אומרים, בטח, מי לא רוצה כזה דבר? אמרתי להם, תעשו משהו עבור הילדים של הקדוש ברוך הוא, והוא יעשה עבור הילדים שלכם, מידה כנגד מידה. אמרו, מה הכוונה? מה הכוונה? אמרתי, תממנו דיסקים, אנחנו מחלקים מאות אלפי דיסקים, בחינם, אנשים חוזרים בתשובה, זה בנים של הקדוש ברוך הוא, הם עבודים, הם לא יודעים, יש בורא לעולם, התורה היא אמת, יש דין ויש דיין, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, הם לא יודעים. 80% פה מהעם חיים, מחילה שאני אומר את זה, כמו בעלי חיים, אכול ושתו כי מחר נמות, לא מעניין אותם בכלל, יהיה, לא יהיה, יום הדין, מה יהיה איתנו, מה זה שבת, מה זה יושר, מה זה כשר, לא מעניין אותם כלום, רק מעניין אותם ביתר וכמה הוא קלה וכמה גולים הוא הכניס, שום דבר אחר לא מעניין אותם. אז אני אמרתי להם, אתם תממנו ואתם תראו מידה כנגד מידה, אכפת לך מהילדים שלי, אני גם כן אשמח את הילדים שלך, והרבה מהם ניצלו, היה להם ניסים, התקשרו ואמרו, לא יאומן כי סופר, איזה ניסים היו, אפילו הרופאים התפלו. למה? מידה כנגד מידה. אותו דבר היה איזה זוג שאין להם הרבה שנים ילדים. אמרתי להם אותו דבר, אתה תחזיר לקדוש ברוך הוא את הבנים העבודים שלו, למה שלא ייתן לך ילדים? הכל מידה כנגד מידה. בדרך כלל זה עובד, אלא אם כן יש גם בעיות אחרות. דבר נוסף, תשמעו טוב, כל המעלים עיניו מן הצדקה כאילו עובד עבודה זרה. אם עכשיו יבואו ליהודי, אפילו לא שומר מצוות, יגידו לו, הנה הביאו כאן פסל ליד בית הכנסת, בוא, בדרך הביתה, בוא קצת תשתחווה ותתפלל אליו. כמה ישראלים פה בארץ יסכימו להשתחוות לפסל? יהיה מישהו שיסכים? אפילו אנשים שלא מאמינים בקדוש ברוך הוא, אז קל וחומר לא יאמינו בפסל, כן? אז אני לא מאמין שיהיה אפילו חמישה בכל הארץ שיסכימו כזה דבר לעשות. אבל שבאים לאדם אומרים לו, בוא, יש איזה מסכן שצריך עזרה, עזוב, יש לי מספיק צרות משל עצמי. בורח, עושה את עצמו שלא שמע. אז זה נחשב כאילו שהוא השתחווה לפסל, זה לא צחוק. ברגע שאדם עושה כזה דבר, למה זה נחשב כאילו הוא עובד עבודה זרה? כיוון שהוא פוחד שעל ידי שהוא ייתן לו כסף, אז הוא יפסיד. אבל השם הבטיח, לעולם אין אדם עני מן הצדקה. כלומר, אדם אף פעם לא יהיה יותר עני ממה שהוא על ידי שנותן לאחרים. אז ברגע שאתה לא מאמין בזה, סימן שאתה לא מאמין בהשם. אתה לא מאמין בהשם, אתה עובד עבודה זרה. כל מתקשר ביחד. כמו שאומרים, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אחד שהוא כעסן, קריזיונר. כל דבר עצבים, צעקות, מכות. למה זה, מה זה שייך לעבודה זרה? כיוון שקרה לו איזה משהו, הוא מתעצבן וצועק ומוציא את העצבים שלו על אשתו. מה רואים מכאן? שהוא לא מבין שיש משגיח בעולם. ממילא הוא עובד עבודה זרה, כי אין בעיניו הקדוש ברוך הוא שגזר את זה עליי. אז הוא מסתכל על זה כאילו צירוף מקרים. מקרה. למה זה קרה לי? למה דווקא לי? מה לך? שלחו לך את הספירה הזאת מכוון. אדם הלך ברחוב, שמעו טוב, אדם הלך ברחוב, בא אליו מישהו מאחורה, נתן לו מה זה מכה בגב, בום! הוא כבר עומד להסתובב, להכניס לו כזה אגרוף, להרוג אותו. איך שהוא מסתובב, הוא רואה את החבר ילדות הכי טוב שלו, 20 שנה. איזה צעקות, דמעות של עושר, חיבוקים, 20 שנה חיפשתי אותך, איפה אתה? מה קרה לעצבים של המכה? ותוך חצי שנייה נעלם כלא היה. למה? איך שהוא הבין שאת המכה הוא קיבל מאוהבו, לא מסונאו, המכה הפכה לנשיקה. כשהאדם מבין שאת המכה השם נתן לי, איך הוא מתעצבן? מה שלא יהיה המכה. מי נתן לי עכשיו את המכה הזאת? הקדוש ברוך הוא נתן לי, איך אני מתעצבן בכלל?
הבנתם את הנקודה? אדם שמתעצבן כאילו לא הגיע לי לקבל, אבל אם השם נתן לך, כן הגיע לך הסתירה. נתן לך את הסתירה, קבל את זה בכבוד. בלי תלונות. יש כמה דרכים להינצל ביום הדין, כבר אמרנו. אחד מהם לא עלינו, כל העוסק בתורה הוא בגמילות חסדים, ולא עלינו, לא עליכם, קובר את ילדיו, ככה כתוב, מוחלים לו את כל עוונותיו. אם אדם שהוא לומד ועושה חסדים, וגם על הדרך נפטר לו ילד, לא עלינו, בסוף, בסוף, אחרי כל הצער והכאב והלב שהיה לו שנים רבות פה בעולם הזה, שהוא יראה בסוף כמה זה רועיל לו ביום הדין, הוא יגיד, אז אני, על מה כל כך סבלתי? כי אותו ילד שנפטר הלך כבר לגן עדן, אז הוא מצבו מצוין. בטוח שהוא לא מתגעגע למקום, איפה שהוא היה, זה בטוח. מי סובל? המשפחה. אבל אם המשפחה הייתה יודעת שבעצם עכשיו הם מקבלים שכר ענק, אז גם הם לא היו סובלים. אז ממילא יוצא פה שהרבה פעמים אנשים בוכים על דבר שהם חושבים שזה רע לכאורה, אבל בסוף התברר להם שזה היה טוב. למשל, היה איזה יהודי וגוי, היהודי הלך ביער והגוי בא, תפס אותו באמצע היער, התחיל להקות אותו עם מקל. מכת היהודי, בום, בום, בום. פתאום למזלו של היהודי, המלך עם הפרשים עברו בסביבה. והמלך רואה שאחד מרביץ לשני. מה אתה עושה? אומר לו, שלום אדוני המלך, לא נורא, זה יהודי. אז המלך אמר לו, במדינה הזאת יש חוקים, זה שאתה לא אוהב את היהודי, לא מרתיר לך עכשיו להרביץ לו. הוא אומר לחיילים, קחו את הגוי הזה, תביאו אותו למאסר אצלי בארמון, קחו את היהודי הזה שכולו שותה דם, תביאו אותו לרופא האישי שלי מהר. אחרי שבוע שהיהודי התרפא, מביאים עכשיו את הגוי הזה לפני המלך למשפט. אומר המלך לגוי, כמה מכות נתת ליהודי? עכשיו, הגוי פחד לשקר, כי הוא אמר, מאיפה אני יודע? אולי המלך היה שם הרבה זמן, ראה הכל. לא יכול לשקר. אמר לו, בערך 100 מכות נתתי לו. הוא שואל את היהודי, זה נכון? קיבלת בערך 100 מכות? היהודי אומר, כן. אומר לו, על כל מכה שנתת לו, אתה צריך לשלם לו עוד היום $1,000. וחתם את הדין. מה קרה ליהודי? התחיל לבכות. בוכה עכשיו. יש לי, תודה. בוכה, הוא בוכה. היהודי בוכה. אז המלך אומר, מה, לא שפטתי דין צדק? הוא אומר לו, לא, אדוני המלך, אתה צדיק וישר. אז מה אתה בוכה? הוא אומר, אם אני הייתי יודע שעל כל מכה שאני מקבל, אני עתיד לקבל $1,000, לא הייתי מתנגד. אני מנעתי 100 מכות במלחמה שלי איתו. הפסדתי 100,000. אומר לו, חבל, הייתי אומר לו יותר מהר, חזק. כשאדם כואב לו, הוא סובל. אבל אם הוא יודע שעל הכאב הזה עוד מעט משלמים לו מיליונים, לא רק שהוא לא סובל, הכאב נהפך לפלז'ר. תענוג. מה הראיה? רובן אומר לשימון, תעשה לי טובה. כן? אתה רואה את הר תבור? כן. הנה שקית מלאה באבנים, היא מלאה ביהלומים. תעלה על הר תבור בחודש אוגוסט, 40 מעלות, חבר שלי יוסף עומד בראש ההר, תן לו את השקית יהלומים, ואני ממש יעריך את זה. עכשיו השימון הזה עשה, רובן עשה לו טובות בחיים, לא נעים לו להגיד לו, הסכים. נקח את השק, מתחיל לטפס על ההר, אחרי 10 דקות כולו מים, הוא כבר מתחיל להגיד, מה עשיתי, יש לי עוד עכשיו 90% דרך לעלות, מתיישב שם על איזה סלע, מתחיל לקלל, זורק אבנים, משתגע. בינתיים הרובן הזה, כל הדרך הזאת משקיף עליו עם המשקפת. והוא רואה שהוא עצבני, ופתאום אשתו התקשרה. רובן, מה עכשיו את מטלפנת? אמרתי לך לא להפריע באמצע היום, צועק עליה, משתולל. ניתק עליה את הטלפון.
זה ראובן כבר רואה, השימון הזה סובל ככה מכל העניין, תודה, מכל העניין אמר, טוב, הגזמתי קצת, בוא נתלבן לו, תלבן לו, שימון, מחילה, אני שכחתי להגיד לך פרט חשוב, כן? אומר שאתה תגיע לראש ההר, החבר שלי הזה יוסף, הוא רק צריך שלוש יעלומים, הוא לוקח מהשק שלושה יעלומים, ואת כל שאר היעלומים הוא משאיר לך שכר טרחה, שהזעת ככה בחודש אוגוסט. שלום, וניתק. מה עכשיו קרה לשימון? קם כמו אריה, התחיל לשיר, אנחנו מאמינים, בני מאמינים. עכשיו פתאום אשתו עוד פעם מתקשרת. שימון, נחילה, אין ברירה, יש בעיה. כן, אני, מה שלומך? מה קרה? זה שימון? למה את מתקשרת רק פעם אחת ביום? השתנה לגמרי כל החיים שלו. אין לו כאב גב, אין לו כאבי רגליים, לא חם לו, לא כבד, הכל אותו תנאים. מה השתנה? בתוך הראש הוא הבין, אני לא עובד בחינם. שיש שכר עבור העמל, אז האדם לא סובל. אותה אדם סובל שהוא עובד בחינם. אז הוא עבד. אף אחד לא רוצה להיות עבד. אבל אם משלמים לך הון, אכפת לך שאתה מזיע. השיעה הזאת זה מים קרים. למה? כי אתה מקבל על זה שכר גדול. זה הבעיה של רוב היהודים בעולם. הם דואגים. אולי, אולי מה שאתם הדתיים אומרים זה סתם הגזמות. אולי באמת לא יהיה גן עדן. אולי ואולי ואולי ואולי, וככה הם מאבדים את החיים שלהם ואת העולם הבא, כיוון שהם לא ישבו ללמוד. אם הם היו לומדים, הם היו רואים שהכל פסוקים מפורשים בתורה. איפה כתוב בתורה שיהודי צדיק יחיה חיי נצח? בתורה, לא בספרי הרבנים, כדי שנהיה מיליון אחוז אמיתיים, בלי שום ספקות. איפה כתוב בתורה? להטיב לך ולבניך עד עולם, לנצח. ואיפה כתוב שהשכר של הצדיקים מתחיל ביום המוות? וזה לא בעולם הזה. איפה כתוב? זה החכמים אמרו. אבל איפה בתורה כתוב? כתוב כי מענה למען ענותך, אני מענה אותך, לנסותך, אני מנסה אותך, לראות את אשר בלבבך, את תשמור מצוותיי אם לא. אני מענה אותך, מכניס לך מכות, ניסיונות, צרות, אני מנסה אותך כל רגע בחיים. למה כל הניסיונות? לראות אם תמרוד בי או שעדיין תגיד תודה. למה כל הניסיון הזה? מה המשך הפסוק? להטיבך באחריתך. אחרית זה סוף. כדי שבסוף אני אטיב לך. ואיפה כתוב בעוד מקום שהשכר הוא בעולם הבא? כתוב בסוף פרשת ואתחנן שלושה פסוקים. אני אל קנה, מלשון קנה אל המילה שלו, משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי, לאלף דור. מה אלף דור? בקושי דור אחד חיים. לאלף דור. הוא משלם אל, לסונאי, אל פניו, לאבידו. אני נותן לו בעולם הזה כדי לגמור איתו חשבון. לא האחר לשלם לו, אני לא מאחר לרשעים את מה שאני חייב להם, אל פניו אשלם לו לאבידו. מה רואים מכאן? של הצדיקים, הקדוש ברוך הוא מאחר את השכר. אבל הרשעים, מיד נותן להם בעולם הזה. הנה לך שלוש ראיות ברורות. א', שיש חיי נצח. ב' שהשכר מתחיל בסוף החיים, וג' שמי שהולך לו יותר מדי טוב בעולם הזה והוא מחלל שבת ועושה עבירות, הוא המסכן הכי גדול בעולם, אפילו יותר מהגויים. למה? אם משלמים לו בעולם הזה, זה סימן שהשם מחק אותו לחיי הנצח, לא עלינו.
וחס וחלילה התקיים בו הפסוק ונחרטה הנפש האם ישראל. יש יותר מסכן מזה, נותנים לו 10-20 שנה איזה וילה טיפשית שהוא מתלהב ליום יומיים שהוא עובר אליה, ואחרי זה מה ישאר לו מזה? שטויות. דרך אגב, תדעו עוד משהו, שאדם עשיר שהוא נפטר הוא סובל פי אלף מאדם עני שנפטר. למה? כי אני שנפטר, החשבונות שלו ריקים, אנושים הפסיקו להפריע לו, אין לו יותר ביזיונות מכל האחרים שביזו אותו כיוון שאין לו כלום, ועכשיו אין לו על מה לפקוט. אבל אחד שעשה 100 מיליון דולר, חשבונות שלו מפוצצים, בניינים, עסקים, הוא באמצע איזה פרויקט נדלן, פאק, התקף לב. עכשיו שהנשמה שלו יוצאת מהגוף, נגיד לוקח לו 10-20 שניות להבין מה קרה. פתאום רואה את הגופה על הרצפה עם החליפה היפה שלו, ומסתכל עכשיו, מה זה, תן לחזור, מה הולך פה? פתאום הוא מבין שזהו, נגמר הסיפור, הוא לא חוזר לעולם הזה. רואה את אשתו צורחת, רואה את הילדים, ככה, אבא תתעורר, הכל הוא רואה, הכל הוא שומע. ואז הוא מבין, נגמר הסיפור שלי פה. אין לך רגע כואב יותר לאדם בכל החיים שלו, לא משנה מה קרה לו, אפילו 10 ילדים שלו נהרגו נגד עיניו, הכאב שהיה לו לא ישווה לאחוז מהכאב שיש לו באותו רגע. זה הזוהר אומר, אין דבר יותר קשה לנשמה מפרידתה מהגוף. זה שוק נוראי, נוראי שהאדם מקבל, נוראי. שאומר, מה, אני לא אחזור עכשיו? לא אמרתי שלום, לא כתבתי צוואה, לא גמרתי את הפרויקט, לא, ההוא אני חייב לו כסף עכשיו, מי יודע מה יעשו לי? פאניקה נוראית. עכשיו, אני שאין לו כלום, לפחות את הצער הזה אין לו. בסדר, אין לי, מה השארתי פה? מה יש לי להצטער? אבל אחד שהשאיר הרבה, אתם יודעים, מסכנים אלה קורבנות השואה, חוץ מזה שהרגו אותם, שזה טרגדיה בפני עצמה, יש עוד טרגדיה שלא כולם חושבים עליה. רוב היהודים בעולם הם עשירים. בניגוד כאן בארץ, שהרוב בקושי גומרים את החודש ובאוברדרפט, בעולם רוב היהודים עשירים, ניו יורק, פריז, כל מקום שאתה הולך, היהודים שולטים בכל. ויש ביניהם עשירי תבל. אני הייתי למשל בכל מיני מקומות בעולם, לא מזמן הייתי בפנמה. ראיתי אנשים שהם עשירי תבל, טרחתי אצלם בבתים, 5-6 משרתים, מגישים לך לשולחן, אתה לא יודע, מימינך, סניור, פור פבור, קומוסטה, what you want, מין, שמאל, שולחן מסתובב. אתה רואה, העולם הזה, אנשים טובים, צדיקים, כולם צדיקים גם, שומרי מצוות, ברוך השם. אבל אתה רואה, ליהודים יש כוח. אז אני שאלתי איזה אחד צעיר שם, אם אתם ברוך השם כאלה מצליחים פה, למה שלא אחד מכם ירוץ לנשיאות, שיהיה נשיא יהודי? אז הוא התחיל לצחוק. אומר לי, מה אנחנו צריכים נשיא יהודי? הנשיא משרת שלנו. כל מה שאנחנו צריכים את אלפנים אליו, תעשה ככה, תעשה ככה, הוא מיד עושה, מה? הוא אומר, היה פה איזה ישראלי אחד טיפש, מחר סמים, רצו להכניס אותו 20 שנה בצוהר, אבא שלי טלפן לנשיא, אמר לו, תעשה טובה, אל תדאג, אני אערב שהוא יחזור עוד היום לארץ. תוך שעה שחררו אותו, לקחו אותו, חזר ל-20 שנה בשיחת טלפון, שלחו אותו חזרה לארץ. שולטים בכל המדינה הם. יהודים בעולם, יש להם כוח. באמריקה גם כן ככה, אבל אמריקה זה מדינת חוק. שם אפילו שאתה חזק, עדיין יש בתי משפט, גם שם יש את השמאלנים שצועקים, זה לא כל כך פשוט. אבל בשאר העולם היהודים יש להם כוח. עכשיו תאר לך, יהודים שהיו בזמן השואה, גם היה להם כוח, בגרמניה, פולין, וכל הכספים שלהם איפה היו? בבנקים. איזה בנקים? שוויץ. ושהם נפטרו, הבנקים בשוויץ היה להם רק מספר סידורים, לא היה שמות, כדי שלא יוכיחו מס הכנסה, עניינים. אז היה להם מספרים סידוריים, לא יודעים של מי החשבון, ויש לך מספר סידורי, אתה בא, מכניס את הפרטים שלך, אז לא המחשבים בכלל, אתה בא לפקיד, אומר לו את המספר סידורי, אין שום בעיה, כך, תוציא, הכל. מספר, יש לך קוד שלך, אתה אומר את הקוד, אין שום בעיה, לוקח, מכניס, כספות,
הבנק השוויצרי לקח מאות מיליארדי דולרים של היהודים, גנב את הכל. היה תביעה גדולה בניו יורק הרי. בסוף נתנו להם 100 מיליון דולר, השתיקו אותם. כל הכסף שלהם גם הלך, לא מספיק רצחו אותם, הרצחת וגם ירשת. גם לקחו להם את כל הכסף. מילא אם היית בא אליהם בזמן שהם היו באושוויץ, היית אומר לו, היי, מיסטר הורוויץ, יש לך עוד יום אחד לחיות, יש לך איזה בקשה? תעבירו את הכסף שלי משוויץ לישיבה בירושלים. שלחו את זה לישיבה, פורת יוסף, מיר, לא יודע איפה. לפחות שיהיה לי בזה משהו בעולם הבא. יש לי שם 300 מיליון דולר, עכשיו יגנבו את זה השוויצרים. תנו לי רק לעשות העברה ותהרגו אותי. בסדר, אני כבר הבנתי שאני מת. אבל לפחות תנו לי להציל את הכסף. הכל הלך. תאר לך איזה צער נוראי זה. שבן אדם עבד 60 שנה, חסך פרוטה על פרוטה, ברגע אחד לוקחים לו הכל והורגים אותו ככה. זה מה שקורה לפעמים לצערנו, שאדם רץ אחרי העולם הזה ואוגר ואוגר ואוגר, ואז פתאום ברגע אחד הקדוש ברוך הוא לוקח אותו מפה ונשאר כרח מכאן ומכאן. אין לו לא עולם הזה ולא עולם הבא. בסוף ה-30 שנה שהרג את עצמו בשנייה אחת בעצם הם הלכו, ירדו לטמיון. כי להרוויח את ה-100 מיליון דולר האלה, הוא השקיע 30 שנה, 20 שעות ביום עבודה. נסיעות, פגישות, בתי משפט, מריבות, שותפים, תביעות. בסוף הגיע ל-100 מיליון דולר. ומה קרה בסוף? גם זה הלך ברגע אחד. אז בעצם 30 שנה של עבודת פרך, ברגע אחד הכל נמחק. פעם היה איזה אחד בן 70, באמת גם היה לו הרבה כסף, וגילו אצלו את המחלה. אז שכבר אמרו לו בבית חולים בניו יורק, אין מה לעשות, תתכונן. פתאום בא לו איזה רופא אחד סיני, מסין. נכנס, אומר לו, אל תדאג, עוד לא עבדה תקוותנו. מוציא לו איזה בקבוקון קטן ככה. אומר לו, אתה רואה? אתה רואה את הנוזל הזה? עכשיו אתה שותה אותו, בשנייה אחת זה אוכל את כל הסרטן ואתה קם כמו אריה. אז היהודי חזר לו הצבע לפנים, מה? באמת? בדוק. זה אפילו לא מאושר במשרד הבריאות כי זה סודי. אתה שותה את זה, תראה תוך שעתיים אתה חדש, אתה קם, מתחזק. אז היהודי אומר לנו, אז למה אתה מחכה? תן. אני אומר, מה אני פרייר? אני רוצה כסף. אומר לו, בסדר, כמה? אומר לו, בדקתי לך בחשבון, יש לך 100 מיליון דולר. הנה הטפסים מוכנים. אתה תחתום פה, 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 הנה העורך דין שלי פה, הוא יחתום, עדות, נוטריון. 99 מיליון דולר עוברים לסין, איך שהעברה מבוצעת, אתה שוטף. ואתה קם כמו מלך. עכשיו, הוא מסכן, 50 שנה עד שחסכת כסף. מה יעשה? הוא לא רוצה ללכת גיל 70, הוא יכול להאריך עד גיל 90, כואב לו. הוא חותם. הסיני לקח את ה-99 מיליון, זה שתה, קם באמת כמו אריה, נשאר לו מיליון, איך אומרים, לגמור את חייו בכבוד. זה המשל. מה הנמשל? הנמשל הוא שהאדם בשביל לקנות עוד יום של חיים, שנה של חיים, לא יודעים, זה סימן שאלה. עכשיו שהוא שתה, מי יודע, העולם אחר ידרוס אותו, אולי יקבל את כיף לב. הוא עדיין לא בן אדם צעיר. אז הוא עכשיו מאמר ב-99 מיליון, אולי יחיה עוד שנה, אולי עוד חמש, זהו, לא יחיה לנצח. אז הוא אומר לך, הקדוש ברוך הוא, בשביל לקנות יום או שנה חיים, אתה מוכן לשלם את 99 מיליון שלקח לך 50 שנה לחסוך. זאת אומרת, עבור יום חיים, אתה מוכן לשלם ב-50 שנה של חיים. ועכשיו שיש לך ימים של חיים בחינם, חופשי, במה אתה עוסק, על מה אתה שורף את הימים שלך? כדורגל, כדורסל, טיולים, שטויות, יושב, חדשות, 50 פעם ביום. דיבורי סרק, לשון הרע, עבירות. מה, על מה אתה שורף את החיים שלך? אדם לא חושב שפתאום יעזה לזמן, הוא יגיד, קחו הכל, תנו לי עוד יום חיים. יגידו, עזה לזמן, נגמר הסיפור.
you miss the train. זה הבעיה, השטן הוא כל הזמן משכיח את האדם מלאן פניו מועדות. אל תדאג, אמיגו, יש זמן. יש זמן, יש זמן. אם עכשיו תחברו את שמעון פרס למכונת אמת, הוא עכשיו בראש שלו, בעוד 4-5 שנים אולי אני שוב יהיה ראש ממשלה. יש לו עוד תקוות. אנשים לא מעקלים, תשמע, אני כבר עוד מעט בן 100. כל יום שאני חי זה 1,000 ניסים, לא נס אחד. ככה זה אנשים. אנשים אפילו לא מעלים בדעתם. אני אמרתי לאדם בן 75, תשמע, בעזרת השם שתאריך ימים, אבל אני חושב שכדאי שתחתום על איזה טופס, כי סוף כל סוף אתה לא ילד, שבוע הוא היה מדוכא, נפגע. למה הוא מדבר אליי ככה כאילו אני הולך למות? זה לא מדובר על אחד בן 20, אלה, אחד בן 20, אז באמת זה לא נעים. אבל אחד שהגיע לגיל זקנה, הוא אפילו לא מעלה בדעתו שכל יום שאני חי פה זה נס. ככה השטן אלוף. עד השנייה האחרונה, פתאום אדם מבין. עכשיו שהוא מבין, השטן עוזב אותו too late כבר. ממש לפני שמסיימים, תשמעו טוב, ממש שתי דקות אחרונות וניתן זמן לשאלות. אומרת הגמרא, המגילה, על איזה מגילה מדובר? מגילת רות. אין בה לא טומאה, לא לומדים ממנה ענייני טומאה, ולא טהרה. זה לא מלמד אותך טהרה, טומאה. לא היתר ולא איסור. אין שם הלכה אחת שלומדים שם. כלום. אז למה נכתבה? הרי כל דבר שנכתב בתנ"ך יש לו תכלית. למה נכתבה מגילת רות? ללמדך שכר של גומלי חסדים. זה הסיבה שהמגילה נכתבה. להראות לך מה זה חסד. משה רבנו היו לו הרבה שמות. 7 שמות. יקותיאל, משה, כל מיני שמות היה לו. איזה שם נקלט בו? כמה אנשים בעולם יודעים שהשם האמיתי שלו היה יקותיאל? אמא שלו קרא לו יקותיאל. מי נתן לו את השם משה? הגויה. בציה בת פרו. הבת של אובמה. היא נתנה לו את השם. אבא שלו, הרב הראשי של ישראל, עמרם, שמימיו לא חטא, קרא לו יקותיאל. אחר כך נאלצו להחביא אותו בוושינגטון, באה הבת של אובמה, משכה אותו מהנהר, קראה לו משה. למי עכשיו אנחנו נתייחס? לרב הראשי עמרם או לבת של אובמה? אז איך כל העולם תפס את השם הזה משה, וגם בתורה השם מסכים עם השם הזה משה? הרב הראשי עמרם ויוחבת קראו לו יקותיאל. מה אתה עכשיו מחליף לי את השם הזה לשם של הגויה? תראו מה זה מבהיל זה. למה נקרא שמו משה? ללמד שכר של גומלי חסדים. שהרבה שמות היו לו למשה, ולא נקבע לו שם בכל התורה אלא כשם שקראה לו בתיה בת פרעה בזמן שעשתה חסד ולקחה אותו והצילה אותו וכו'. שהחסד ביטל את כל שאר השמות. זה את עשית מעשה חסד, השם שלך יתפס בתורה. משה רבנו. אומרת התורה, ישמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בלי על. מכאן בא הביטוי בן בליעל. מה זה בן בליעל? זה פסוק בתורה. בן בליעל זה אדם שחסר לב, שהוא צריך עכשיו לרחם ואין לו רחמים. תיזהר לו להיות כזה אכזר. וראה אינך באחיך האביון ולא תיתן לו. בא אליך איזה אחד, אומר אין לי מה לאכול, אתה יכול לתת לי בחינם? מה בחינם? זה עסק פה. כל אחד יבוא ירצה בחינם, אתה באמת יודע שהוא מסכן, הוא רעב. מה זה, איזה שאלה? בטח, בוא החוץ, בוא החוצה, תן לו לאכול, תהיה בריא וזה. אז זה זכות בשבילך, אנשים חושבים שזה, הם עושים טובה. אני אספר, נסיים במעשה שהיה בגמרא. רב כהנה, לא מאיר כהנה, רב כהנה בגמרא, היה לו בן, קראו לו סליק. סליק. הסליק הזה, בגיל 5, אבא שלו רצה לשלוח אותו לישיבה, רק אז לא היה טלפון, סקייפ, אמא, מה עניינים?
איך בישיבה חמודי? לא היה. ברגע שאתה שולח את הבן שלך לישיבה, מתי שתראה אותו פעם הבאה, הוא כבר עם זקן. בן 17, זה לא כמו היום, בא, עולה, חוזר, אוטובוסים, מסעות. הישיבות רחוקות מהבית, גם על חמור יורקח 3 ימים לבוא. אז הם נשארים שם כבר כל הזמן. לא כמו היום, חשמל, מכוניות. אז עכשיו האבא שלו, רב כהנא, רוצה לשלוח אותו לישיבה, והאימא לא מסכימה. אומרת, תשלח אותו פה בשכונה שילמד. אומר, אבל בשכונה אין רמה. שם זה ישיבה חזקה. אמא לא מסכימה, הגיע עד כמעט גירושין. מתווכחים אם לשלוח את הילד לישיבה או לא. באו לבית דין, שהרבנים יפסקו מה לעשות. אמרו לה, אם בעלך יסחור מלמד, שיבוא ילמד אותו אצלכם בבית כל יום, את תדאגי למחיה שלהם, תבשלי להם כל מה שהם צריכים. מחויבת על זה? אמרה, בטח, העיקר שהבן שלי לא יהיה רחוק מהבית. פסקו שהיא חייבת לשרת אותם יום יום, להכיל אותם וכו', שתייה ואכילה, והם ילמדו בבית. הלך שכר מלמד, 25 שנה לימד אותו תורה, 25 שנה ברמות הכי גבוהות שאפשר. אחרי 25 שנה, המלמד בא לרב כהנא, אומר, הנה, אני פורש. מה קרה? כל מה שאני יודע, הבן שלך יודע ועוד. אין יותר, חבל על הכסף, זה גזל. הבן שלך תלמיד חכם ענק, מוכן. שלום, תהיה בריא, נתן לו את הכסף, הלך. עכשיו עשה לי כזה בן כמה הוא? בן 30. בגיל 5 הלך לישיבה, עכשיו הוא בן 30. הוא יוצא לרחוב, הוא לא ראה את העיר, מרוב שהיה שקוע בתורה, הוא מסתכל, וואו, השתנתה המדינה. הוא הולך לשוק, רואה איזה אחד יש לו בסטה, מוכר לימונדה. סוחט לימונים, מוכר לימונדה. הוא בא אליו בתמימות, בן 30, אבל תמים, הוא לא ראה את העולם בכלל. הוא בא אליו, אומר לו, תן לי בבקשה כוס לימונדה בחינם. אז הוא מסתכל עליו, אומר לו, מה זה נראה לך פה, לשכת הסעד? מה זה בחינם? תן 5 שקלים. אומר, אין לי, אני עכשיו למדתי בתורה ואני אין לי כלום, אני רק היום יצאתי פעם ראשונה לרחוב. אומר לו, טוב, בעיה שלך, מה אתה רוצה ממני? אני פה בשביל לעשות ביזנס, לא בשביל לחלק בחינם. אז עשה לי כזה מאוד לקח ללב, הוא בא הביתה, הוציא את המיל שלו, זרק ככה על המיטה, התעצבן, אומר לאמא שלו, מה זה? מה הועיל לי? למדתי כל כך הרבה שנים, אפילו כוס לימונדה אני לא נותנים לי. אז אבא שלו ואמא שלו ישבו, לא דיברו כלום, חיכו שהוא יירגע. בערב, אבא שלו בא, אמר לו, אתה רואה את היהלום הזה? קח אותו, תשמור עליו טוב טוב, תלך מחר לשוק, איפה שאותו אחד עם הלימונדה, תעבור חנות חנות, ותכתוב כמה הם מציעים עבור היהלום הזה. אני אמכור את היהלום, יהיה לנו כסף. אבל תרשום כל אחד מה הציע ונחליט למי למכור. אל תמכור כלום. טוב? הוא בא לראשון, אומר לו, אני אתן לך על זה 100 שקלים. משה, בא לשני 300 שקלים, 1,000 שקלים, 5,000 שקלים, 10,000 שקלים. בסוף הגיע, אחד מוכן לתת 20,000 שקל עבור היהלום. אומר, וואו, התחלתי מ-100 שקלים, הגעתי ל-20,000 שקלים, תראה איזה הבדלים. כתב את הכל, הוא בא לאבא שלו, אבא שלו מסתכל ברשימה, מחייך, אומר לו, בסדר. עוד יום אחד אני צריך ממך טובה, מאחר תלך לשוק שמה ברחוב כך וכך ותעבור שם בכל החנויות ותבקש מהם שיציעו לך כמה הם מוכנים לשלם על האבן הזאת. הלך לחנות לשוק אחר, לא של אוכל, הראשון ראה את היהלום, אני אתן לך על זה 1,000,000 שקלים. מה? 1,000,000 שקלים, רושם, 1,000,000 שקלים. 100 שקלים, 1,000,000 שקלים. בא לשני, כמה הוא הציע לך? 1,000,000, 3,000,000 אני נותן לך. רושם, הגיע, הגיע, בסוף אחד אמר לו, אני נותן לך 100,000,000 שקלים על זה. רשם את זה, הוא לא מאמין למראה עיניו, זה התחיל ב-100 שקלים, הגיע ל-100,000,000 שקלים. הוא בא לאבא שלו רועד, אומר לו, מה זה, מה הולך פה? זה לא יאומן כי סופר, מה זה? אומר לו אבא שלו, תראה, אני אתמול שלחתי אותך לשוק של בורים ועמי ארצות ביהלומים. הם מבינים בלימונדה, באוכל, לא מבינים
ביעלומים, אז כל פלגמט שם הציע לך סכומים של טיפשים, הוא חושב הוא קונה פלאפל, מציע לך 100 שקלים, כן? שלחתי אותך לשוק של המבינים, של היעלומנים, כל אחד התחיל במיליונים, ראית? אומר, אתה למדת תורה והלכת לאחד בור ועם הארץ שבחיים שלו לא יודע כלום חוץ מלשחות לימונים. אמרת לו, תן לי כוס לימונדה בחינם, במקום שיפול על הרצפה וינשק לך את הרגליים ויגיד, חכם, תבוא אצלי כל יום, כל החיים, ותיקח כמה לימונדה שאתה רוצה על חשבוני. שאולי יהיה לי בעולם הבא אחוז מהזכויות של התורה שלמדת 25 שנה. מה אמר לך המטומטם הזה? תביא 5 שקלים אם לא לך. אבל שבאת למבינים, הם מעריכים מה זה יעלום. שאתה תגיע לעולם הבא, שם מעריכים תורה, אל תדאג. אז אתה תראה כמה זה הועיל לך, אתה דואג על לימונדה. זה הסיכום. תורה וגמילות חסדים. לפני שנסיים, יש איזו שאלה שניים, אולי נקח אם יש בקהל. אם לא, אני עכשיו צריך לנסוע למוצקין, יש שם עוד הרצאה, כן. מחר בתשע בערב, אוקיי, קריאת שמע עולמית, מחר יום שני, 9 בערב, מה עוד? אני אגיד לך מה הבעיה, לתת תאריכים לגאולה זה נגד הדין, נגד ההלכה, כתוב שאסור לחשב את הקץ, לכן כל מיני גימטריות וחישובים אסור להתייחס לזה ברצינות. זה גורם ליותר נזק מאשר תועלת, כי כשקורה היום הזה וזה לא קורה, גם אלה שהיו מאמינים נחלשים. אומרים, אם כל הזמן הרבנים אומרים ככה ובסוף לא קורה כלום, מי אמר לנו שמה שהם מלמדים זה אמת? גימטריות לא צריכות לא לעלות בחיים ולא להוריד. איך אומרים? שומעים, נחמד, גם אני, נחמד, מעניין, עוברים הלאה. לא מתייחסים לזה כתורה מן השמיים שאיזה מישהו חישב תאריך. מה שכן יודעים שבתנ"ך כתוב מה יקרה ושמשיח יבוא, זה בטוח יהיה. אבל מתי זה יהיה לא יודעים בוודאות, אולי עוד שנה, אולי עוד 5 שנים, מי יודע, אולי ייקח 10 שנים, 20 שנה, לא יודעים, רק השם יודע, כן. אחד השיעורים שאתה ראה, אתה יודע, אתה מבטא, כן. כן. כן, כן. אתה לא יודע, אתה יודע, איפה, הדף האחרון. הדף האחרון של ליקוטי מוהר"ן, רבי נתן מברסלב, שהיה התלמיד העיקרי של רבי נחמן מברסלב, שכתבו הרי את ספר ליקוטי מוהר"ן בחייו של רבי נחמן, הוא התלמיד. אחרי שרבי נחמן נפטר הם הוסיפו עוד כמה ספרים, אבל זה הספר העיקרי שנכתב בחייו. והוא כותב שם רבי נתן בסוף, הייתה לרבנו תורה בעניין ראש השנה, שמתקבצים אצל הצדיק, שהצדיק הוא מבחינת ראש, וראש השנה זה ראש, ולא זכיתי לקבלה מידו. כל האינפורמציה והתורה שהיה לו, הרי היה לו תורות, מה זה ליקוטי מוהר"ן? כל מיני נושאים שהיה לרבנו נחמן חידושים על זה. ובסוף, בדף האחרון, בעניין של ראש השנה הוא כתב שכל מה שרבי נתן נחמן רצה לתת לי על ראש השנה, הוא כבר נפטר מן העולם ולא זכיתי לקבל את זה ממנו. אז אני אדם שעוקב אחרי מה שכתוב בספרים, לא ממציא דברים. לא מדעתי כלום. כשאני רואה את זה, התייעצתי עם חכם גדול בירושלים, אמר לי חד משמעית, כל מה שהמציאו אחרי זה, הכל הם המציאו. כי אם זה היה כזה חשוב, זה היה כתוב בליקוטי מוהר"ן. בדף האחרון. אני יכול להראות לך, אם יש את זה פה, אני אראה לך את זה. הם יודעים, הם לא מכחישים, הם יודעים שזה בדף האחרון. טוב, עוד שאלות, שם, כן. אמרו לכל שמשה רבנו היה משיח, שהייתה בישראל, אמרו שהגיד פחות בקהל.
כן. זה היה להם סימן שבאמת שזו. היום שאנחנו מחכים כל יום למשיח, ואני לא הייתי בארץ 25 שנה, אז היום חזרתי לארץ, אז אתה שומע רבנו, רבנו, זה היה משה רבנו. כן, כן. מה השאלה? כן, רגע, אני רק רוצה לשמוע את השאלה. אין שום סימנים לדעת מי זה המשיח. שיבוא המשיח, הוא צריך להיות מזרע דוד המלך, מישהו שהוא צדיק, שירא שמיים. ברגע שהוא יבוא, אז נדע שזה הוא. עד שהוא יבוא, לעולם לא נדע מי זה. יש אלפי חכמים, או לפחות עד עכשיו, היו אלפי חכמים בדורות, וכל אחד ייתכן היה שיהיה משיח, הרב הזה והרב ההוא, והיו הרבה גדולי עולם. תכלס, בינתיים אף אחד מהם לא היה. מי שנפטר, סביר להניח שכבר לא יהיה משיח, כי בגמרא כתוב שבר כוכבא, כולם חשבו שהוא משיח, כולל רבי עקיבא, ובסוף שהוא נפטר, מיד כולם הודו שהוא לא משיח. מכאן ראיה שמי שכבר נפטר, עבר זמנו, בטל קורבנו, כבר לא יהיה משיח. זה שהוא צדיק גדול, והתורה שלו תמשיך להשפיע על הנצח, זה לא סתירה. הוא עדיין קדוש עליון, משיח, הוא לא. כל מי שנפטר, סביר להניח מאוד, וחבל סתם להתעסק בזה בלי סוף, שהוא לא משיח. ואם בסוף תהיה איזו הפתעה לא צפויה, אז עד רבה, כולנו נשמח לקבל כל צדיק שיהיה משיח. בין הוא ספרדי, אשכנזי, חסיד, תימני, לא יודע מה, זה לא משנה, כן? העיקר שבן אדם הזה צדיק, והשם אוהב אותו ומינה אותו להיות משיח, תאמיני לי שאף אחד מאיתנו לא יהיה לו מה להגיד נגד. ברגע שנדע שזה הבחירה של הקדוש ברוך הוא, כולנו, בין בנרצה, בין בלא נרצה, לא תהיה לנו גם ברירה, כן? זה המשיח, נגמר הסיפור. אבל עד שזה יקרה, חבל להתעסק בזה, זה ממש מביא חורבן, כל ההתעסקות הזאת, גם סתם טיפשית, להתווכח על דבר שלעולם לא נדע עד שזה יקרה. סתם, טיפשות, תתעסק בתורה אמיתית, מה אתה מתעסק בהשערות? מה עוד? כן, כן. בסדר, היא שאלה על משיח בן דוד, מה עכשיו? מה, כן, עד שמה. ככה הגמרא אומרת, כן. אז אני מסביר לך, אדם שעוסק חסדים, גמילות חסדים, זה יעזור לו ביום הדין. אבל פה מדובר על אדם שלכל הפחות שמר שבת, אכל כשר, את הדברים הבסיסיים הוא עשה. כי אדם שמחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. מבחינת הדין לא מחשיבים אותו בשמיים כיהודי בכלל. מה יעזור לו עכשיו שעשה פה ושם קצת טובות לאנשים? כמובן, גם על זה הוא יקבל שכר. על כל דבר מקבלים שכר. מה שעשית טוב, גם גויים מקבלים שכר. הבנת? אבל אם הוא שומר את המצוות הבסיסיות שעליהם כל החיים עומדים ועושה חסדים, אפילו שהוא לא גדול בתורה, החסדים יעזרו לו מאוד. טוב, אנחנו צריכים, אני צריך עכשיו לנסוע לקריית מוצקין, יש לי שם את ההרצאה העיקרית. אני רוצה לברך את כולכם, מי שכאן מהעיר, מהפולה, ומי שבא מרחוק, לברך אתכם ברפואה שלמה, בהצלחה, בפרנסה, בתורה, ביראת שמיים, בזיווגים הגונים. כל מי שצריך לחתן את בניו ובנותיו יקבל זיווגים הגונים, ונזכה כולנו לראות פני משיח במהרה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעל.